המשימה הראשונה זה איתור הנעדרים האלה, למצוא אותם ולהביא אותם. לפי מה שאני מבין, אין כרגע שום אינדיקציה של ניסיון חטיפה או פגיעה פיזית שמונעת מהם להתקשר, אבל זה לא אומר שזה נכון. לכן קודם כל צריך לאתר אותם, להביא אותם. הדבר השני שאנחנו צריכים לעשות זה באמת לאפשר לכל מי שרוצה לחזור לארץ בהקדם. הדבר השלישי זה כמובן להתארגן לאפשרויות אחרות. יש משחקי כדורגל אחרים באירופה, כדורסל ואירועים אחרים שצריך לחשוב עליהם. אני הנחיתי את ראש המוסד וגורמים אחרים להכין את דרכי הפעולה שלנו וההתראה שלנו וההתארגנות שלנו למצב חדש. יש פה מצב חדש ישן. כן, לפני 86 שנים מחר היה ליל הבדולח. הסתערות על יהודים באשר הם יהודים על אדמת אירופה. זה חזר עכשיו. אתמול ציינו את זה ברחובות אמסטרדם, זה מה שקרה. זה היה מין ליל בדולח כזה. יש רק הבדל אחד, בינתיים קמה מדינת היהודים. ואנחנו צריכים לטפל בזה. אני דיברתי עם סחוף, עם דיק סחוף, ראש ממשלת הולנד. קודם כל בתחילת הלילה ביקשתי למצוא אותו, כשנודע לי האירוע, אז דיברנו עם הגורמים השונים, אבל השגתי אותו ב7 בבוקר, ומה שביקשתי ממנו, קודם כל הוא אמר שהוא רואה את זה כתקרית אנטישמית חמורה, ואני אומר, הוא צודק, זה תקרית אנטישמית קשה ביותר, זה לא תגרה בין אוהדים, זה התארגנות לפגוע ביהודים, ומי יודע גרוע מזה, על ידי גורמים אנטישמיים, רדיקליים, והדבר הזה קודם כל מעמיד אותנו ואותם, גם את המדינות החופשיות, את הולנד, בסכנה. זה לא מסכן רק אותנו, זה מסכן גם אותם. אבל קודם כל להתייחס לסכנה שלנו. אנחנו לא יכולים לקבל דבר כזה, ודרשתי פעולה עצימה, קודם כל נגד אלה שביצעו. מעבר לזה שרוצים לשמור על האנשים שלנו, לטפל בהם, לאפשר להם חזרה מסודרת לארץ. יש גם חשיבות להגן על הקהילה היהודית. ביקשתי ממנו, הבטיח לעשות את זה. הדבר השני, למצות את הדין עם הפורעים. ואני מבקש ממך לעקוב ולדרוש את הדבר הזה בצורה הכי מסודרת. וזה לא עובר לסדר היום. יש מצלמות, יש מודיעין, יש את כל האמצעים למצות את הדין עם הפורעים. זה צריך להיות תנאי הכרחי. והדבר הבא זה כמובן סידורי הביטחון החדשים, לאור המצב כרגע שאנחנו נמצאים בו בעולם, של ניסיון לפיגוע, גם פרטני וגם קיבוצי ביהודים ובישראלים. אנחנו נוציא את ההנחיות בהתאם. ואני מבקש כמובן לעשות כל הפעולה כרגע, לאתר את הנעדרים ולהחזיר את הישראלים לארץ. תעדכנו אותי בהתאם למה שמתרחש.